שמי מעיין ואני ספורטאית. כבר בגיל 3 הייתי רוכבת על סוסים עם אבי. בגיל 6 התאמנתי בהתאמנות מכשירים. את הספורט הימי הכרתי בגיל 8 והתאהבתי. למדתי לשוט על מפרשיות קטנות. ובגיל 16 התמכרתי לגלישת רוח. בכל סוג ספורט בו התאמנתי, תמיד הייתי מתחרה. ספורט בשבילי הוא אורח חיים, ולהתאמן זה כמו לנשום ולאכול. זה צורך בסיסי וקיומי. מה זה סאפ בשבילי? סאפ זה אהבה ממבט ראשון. למה סאפ? כי זה שילוב מנצח של כל מרכיבי הכושר שאני אוהבת. כוח, מהירות, יציבות, קואורדינציה וחיבור אל הים. בהתחלה הייתי מתחרה עם הבנים, היום כבר יותר ויותר נשים נכנסות לענף ואף מתחרות. סאפ זה הספורט האולטימטיבי מבחינתי. אפשר לעשות אותו בכל מקום שיש בו נקודת מים. לא משנה מה מזג האוויר, כל אחד יכול, בכל גיל, לכל רמת כושר. זה מחבר אותנו לטבע ולילד שבתוכנו. סאפ ממלא אותי וגורם לי להגשים את עצמי ואת אהבתי לכושר כל יום מחדש. היום אני מרגישה כשגרירה של הסאפ בארץ. ואוהבת לשתף את הסביבה שלי בתשוקה הזו. בתור מאמנת כושר בכלל, וסאפ בפרט, אני ממליצה לאנשים שמעוניינים להיכנס לכושר ולהתחתב, לעשות את זה בצורה מאתגרת. לעשות את זה בעזרת סאפ, שיגרום לכם להרגיש את החיים במלוא עוצמתם.